גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ שלי. איזה כיף שאתם כאן ואיזה כיף שאני כאן יושבת ומראה לכם את כל הדברים שקניתי בפריז. מי שאולי חדשה בערוץ ולא יודעת מה זה המילה גרירה, גרירה זה מילה שאני המצאתי לפני המון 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 שנים לטרנד של סרטונים ברשת שמציגים מה קנינו. הרבה אנשים אוהבים לראות מה אנשים אחרים אוהבים לקנות, אני אחת כזאת, ובאנגלית המילה זה haul, H-A-U-L, שזה תכלס אומר שלל, אבל עוד גרסה למילה הזאת haul, זה, או עוד פירוש למילה הזאת haul, זה כאילו to haul something home, כמו לגרור, ומשם הגיע לי הרעיון לקרוא לזה גרירה, לא יודעת, להראות לכם את כל השקיות שגררתי הביתה וכל הקניות שגררתי הביתה, והפעם אנחנו בקניות מפריז, שזה עוד יותר מרגש וכיף. אני רק רוצה להגיד לכם שנסעתי לפריז כי, או טסתי יותר נכון לפריז, צריך להגיד טסתי יחד עם סופיה, ובעיקרון הזמנתי כרטיסים רק לי ולה, כי פשוט הרגשתי שאני רוצה קצת זמן עם עצמי, להתנתק מהעולם ולהיות עם עצמי ועם התינוקת, וכאילו קצת בונדינג רק אני וסופיה, כי זה מאוד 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 קשה לעשות בונדינג עם ילד אחד כשיש סך הכל ארבע. והרגשתי שאני וסופיה ממש צריכות את זה, את הבונדינג הזה של להיות כזה פשוט כמה ימים רק ביחד. וכמובן שזה תמיד יותר כיף שאנשים מצטרפים אליי לחול, ושרון גיסתי, אחות שלי דן, החליטה להצטרף אליי והיה ממש ממש כיף, וזה מאוד עזר שהיא גם הייתה איתי. ואם בא לכם לראות את הוולוגים מפריז, זאת אומרת את הסרטונים של מה עשיתי בפריז, או מה עשינו בפריז יותר נכון, אתם יכולים למצוא את הסרטונים האלה בערוץ Behind the Backsheets, שזה הערוץ שבגדול מתעד את החיים שלי. אם אתם לא עוקבים אחריי באינסטגרם עדיין, זה הזמן להזכיר לכם, תנסו, תעקבו, יהיה כיף. אני חושבת שאתם תהיו מאוד מופתעים שלא נכנסתי לספורה. אפילו פעם אחת לא נכנסתי לספורה. הרגשתי שאני לא באמת צריכה כלום, אני יודעת מה חדש, לא בא לי להיכנס, ידעתי שאם אני אכנס לשם אני אצא משם עם פשוט יותר מדי איפור ודברים שאני לא באמת צריכה, ואני מנסה לא לחסוך, זה לא, המילה זה לא לחסוך, כי אני לא בתקופה של חיסכון כרגע, ההפך, מבחינת בגדים אני דווקא כן מנסה, לא מנסה, אבל אני כאילו כן קונה בגדים, כי אני אחרי תקופה של המון המון הריונות, וזה נורא כיף סוף סוף שאני יכולה לחזור ולקנות בגדים נורמליים, ולא רק בגדי הריון. אז אני לא בתקופה של חיסכון, אבל אני כן בתקופה שאני מנסה לסיים את האיפור שיש לי בבית, ולא להיות סתם מאלה שקונות כל הזמן איפור. אז כמו שאני בדרך כלל. With that said, ברור שקניתי איפור. נסעתי בלי מאסקרה, אז ידעתי שאני צריכה לקנות לעצמי שם מאסקרה. אז נכנסתי למונופרי, שזה הסופר פארם שלהם, לא סופר פארם, יותר כמו סופר עם עוד מלא דברים. למה אז לחיים שלי נראות כל כך אדומות? זה לא ככה במציאות, זה בגלל שאני מול השמש, נשבעת. קניתי את הלוריאל טלסקופיק, שזה מאסקרה שאני כל כך אוהבת, ובגלל שאני פשוט בתקופה שאמרתי אני מסיימת את כל המאסקרות עד שאני קונה עוד מאסקרה, אז באמת לא קניתי אותה שנתיים. סיימתי סוף סוף את כל המאסקרות שהיו לי במגירה, וסוף סוף יכלתי לקנות לעצמי מאסקרה חדשה. אז קניתי אותה, ואם כבר, קניתי גם את הטלסקופיק הזהובה וגם את השחורה שהיא אקסטרה בלק, שפשוט רציתי לעשות השוואות ולראות אם זאת הכסופה עדיין אהובה. זה מה שעליי היום, אני השתמשתי בזה בכל הנסיעה שלי, ואני חולה על הלוריאל פוסילס טלסקופיק. היא פשוט כל כך כל כך טובה. רגע, אני אראה לכם איזה גרועה אני. מברשת גומי סיליקונית כזאת, אפשר לראות שיש כאן ליטל גריפיז כאלה, זה פשוט תופס ממש ממש טוב את הריסים, ואני אוהבת אותם כי זה, אני אוהבת אותו כי זה ממש מפריד ומעריך ומעגל ומרים אותם. אני חולה על המאסקרה הזו שנים. כבר הייתי שם, נזכרתי שאני צריכה להתחדש ב-Eyeliner Touche, ואני מאוד אוהבת גם את של לוריאל. זה ה-Perfect Slim by Superliner של לוריאל. כמו שאמרתי, פשוט ה-Eyeliner Touche הפשוט שלהם. אני אוהבת אותו כי הוא באמת סלים, אבל אני כן יכולה להגיד שכשמניחים אותו מעל צלליות מבריקות, כמו מה שיש על העיניים שלי היום, Game changer by the way, כן היא מאבדת מהעוצמה. כאילו זה לא האיילנר הכי שחור שיש לי,
אבל היא פשוט ממש נוחה, אני אוהבת אותה, היא נוחה לי, אני אוהבת אותה. היא נוחה, אני אוהבת אותה, היא נוחה לי, אני אוהבת אותה. למה אני צריכה להגיד את זה עוד פעם? כשהייתי שם, מצאתי את המוצר הזה, שלפי דעתי אין את זה בארץ, כי אני לא ראיתי את זה. זה clinically proven, Lash Serum, זה השם. Clinically proven, זה בגלל שזה באמת, הם טוענים שזה הוכח במעבדה. אבל זה בעצם סרום לריסים שעוזר לחזק אותם, להצמיח אותם וכולי. יש כאן תמונה של לפני ואחרי 8 שבועות, אני תמיד לוקחת את זה בערבון מוגבל, אבל בתוך זה קראתי מה יש בפנים. יש בזה שמן קיק, שזה ידוע שזה טוב לצמיחת שיער, ויטמין B5, חומצות אמינו, חומצה הילורונית. אמרתי יאללה בוא ננסה את זה, נראה אם זה יעשה משהו, כי אני אחרי לידה בדרך כלל העיבוד שיער מהראש ומהעיניים ומהריסים ומכל מקום, זה קורה סביב ה3 חודשים, ואני כבר 2 חודשים אחרי לידה, אז אמרתי אני תכף שם, אולי נוכל להקדים לפני שאני אתחיל לאבד את כל הריסים שלי. זה מה כל מה שקניתי בפארם. ופשוט יום אחד שהייתי בתוך הבום מרשה, שזה חנות קולבו, כמו גלרי לפייט, הפעם לא יצא לי להיות בגלרי לפייט, אבל הבום מרשה זה באזור סן ג'רמן, אם אתם מכירים. אני יודעת מלא אנשים מבקשים ממני לעשות סרטון על המלצות על פריז. וואו, whole another subject. אבל אם מעניין אתכם, כמו שאמרתי, בגדול המלצות, זה כאילו פשוט תעקבו אחרי behind the backsheets. יש שם פלייליסטים לפי מדינות, כנסו למדינה של צרפת, לפלייליסט, ותראו את כל הסרטונים שלי מפריז, וככה תראו מה אני אוהבת לעשות בפריז, נראה לי הכי טוב. שהייתי בבו מרשה, פשוט עברתי ליד לורה מרסי, ונזכרתי שבאמת נגמר לי הקונסילר של לורה מרסי, שאני מאוד מאוד אוהבת. אמרתי לעצמי שאני לא אקנה אותו שוב, בגלל ש... כאילו עד שאני לא אסיים את כל הקונסילרים שיש בבית, אבל לא יכלתי לעמוד בפיתוי, כי אני כל כך אוהבת את הקונסילר הזה. זה ה-Flawless Fusion Ultra Long Wear Concealer, Anti-Crease וכאלה, אבל הוא לא לגמרי Anti-Crease, אבל הוא ממש טוב, ואני בגוון 1N, אז קניתי אותו, כי אני ממש אוהבת אותו, והוא היה לי שם מול הפרצוף, ו... כמו שאמרתי, אני ממש חלשת אופי ולא יכלתי לעמוד בפיתוי. ואם כבר, אמרתי אני אנסה את המייקאפ של אותה סדרה, כי אני אוהבת את הקונסילר, זה ה-Flawless Fusion Ultra Longwear Foundation, ואני לקחתי גוון 2N1.5 בז', וזה המייקאפ שעליי היום. אני ניסיתי אותו גם אתמול וגם היום, ואני חושבת שהוא מצטלם נורא נורא יפה. הוא קצת יותר כבד במציאות ממה שזה נראה, אני מניחה דרך המסך, אבל הכיסוי באמת בינוני עד גבוה, נמרח בקלות, יפה, הגוון מתאים לי, אני מרוצה, רכישה טובה. זה כל האיפור שקניתי, כאילו באמת קטן, קצר וקולע. אבל כמו שאמרתי לכם, אני כרגע נמצאת בשלב שאני כן רוצה לאפשר לעצמי לקנות קצת יותר בגדים ודברים כאלה, אחרי קריסמס בגדול, זה כל הסיילים באירופה, וסיילים בפריז זה מדהים. אם יש לי המלצה, אז מתי לנסוע לפריז? אם אתם רוצים לעשות דברים תיירותיים, אז תיסעו ביוני. כי נגיד בקיץ זה ממש עמוס, אז נגיד מאי יוני מהמם בפריז. אבל אם אתם רוצים לנסוע בשביל שופינג, תקשיבו רק עכשיו אחרי ינואר, כאילו בסוף ינואר, אתם לא מבינים, אתם לא מבינים, אתם תבינו כשאני אראה לכם. נגיד כל מיני דברים של מותגים אפשר להשיג באמת בהנחות מאוד מאוד גדולות, זאת אומרת 30% הנחה, 40, 50, אפילו יותר. אני מצאתי את הסניקרס האלה של אוף ווייט, שאני חולה על אוף ווייט כי אני חושבת שזה מותג ממש ממש קול ומגניב, ואני אוהבת ללבוש אותו כי הוא גורם לי להרגיש צעירה. אני ממש אוהבת את אוף ווייט, ואני מאוד מאוד אוהבת את הדבר ההזוי הזה, הזיכון הזה שמגיע לנעליים, שתמיד זה כזה conversational piece, אנשים עוצרים אותי והם מדברים איתי ואומרים לי מה, גנבת את הנעל מהחנות? בגלל זה, אתם רואים? זה בגלל זה. אז לא, זה חלק מהעיצוב של אוף ווייט. ברמת העיקרון, וירג'יל, שהוא כאילו המעצב, הבעלים של אוף ווייט, הוא אמר שכן צריך להוריד את זה, אבל אף אחד לא מוריד את זה, כי זה כל הקטע המגניב של המותג, אז אני לא מורידה את זה. וגם כל אלה, אני לא מורידה, כן אוהבת, אני חושבת שזה מוסיף לזה צבע, זה מוסיף לזה פן. אפרופו פאן. סתם, הדברים הקטנים באוף ווייט שאני ממש אוהבת זה נגיד סתם על השרוך אז כתוב שולייס, סמל מגניב בעיניי, לא יודעת, זה קול. עכשיו, מה הקטע? הנה הסוד, הנה טיפים לשופינג מיאשלי.
זה של גברים. כאילו בטח אתם יכולים לשים לב שזה קצת גברי, אבל אני אוהבת את זה. זה נגיד עם טייט שחור בעיניי מושלם. אין מידות אצל אנשים אף פעם. בסיילים אין מידות. לכו לאזור של הגברים, אתם תמצאו שם את המידה שלכם, כי מן הסתם המידות של הגברים שסולד אאוט זה מידה 42, 3, 4, 5, אבל 39 כמעט תמיד יש, אז היו שם מלא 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 באזור של הגברים. אני בחרתי את אלה, היו הרבה כזה לבן קלאסיים, אבל יש לי לבן בבית אז לא לקחתי אותם, רציתי משהו ככה אחר ומצאתי אותם וזה היה ממש מגניב, והם היו באמת ב-30% הנחה. טיפ לאיך קונים דברים יוקרתיים כמו המותג הזה, ג'יבונצ'י, זה פשוט לקנות אותם במבצעים. לא ליפול לפח בלקנות דברים רק בגלל שהם במבצע. זה משהו שאני ממש לא ממליצה לעשות, כי בסוף אלה דברים שאנחנו קונים ולא משתמשים ולא לובשים ולא נהנים מזה, אז חבל. זה, תקשיבו, זה מגף מושלם שאני רציתי מהרגע שראיתי אותם. אני ראיתי אותם, אני חושבת בפעם הראשונה בפקטורי, כאן בארץ. אני לא זוכרת מי, אבל מישהי מפורסמת לבשה אותם ואמרתי, "Oh my God, הם מושלמות." ביונסה, ריאנה, קנדל, ג'יג'י חדיד, מישהי ברמה הזאת, אני לא זוכרת מי. בבומר שהיה שם סייל מטורף, אתם תראו בבלוג שלי, פשוט נכנסתי מאחורי הדלפק שם והתחלתי לפתוח קופסות בעצמי. מצאתי את המגף במידה שלי, וזה מגף שירד ל-50%, ואז היה עוד 40% אחרי זה, ובאמת, באמת, באמת, זה יצא מחיר כאילו בדיחה כשמדובר על מותג יוקרה כמו ג'יוונשי. זה עלה 200 יורו סך הכל, כל המגף, כשהמחיר המקורי זה כמעט 1000 יורו, ואת המחיר המקורי כנראה לא הייתי מוציאה אני, כי אני גם חושבת שזה לא מגף שאפשר ללבוש אותו יותר מדי, הוא לא מתאים עם הכל והוא מאוד טרנדי, ולכן לא הייתי מוציאה את הסכום המלא על המגף הזה, אבל בגלל שבאמת מצאתי אותו במבצע וזה הרגיש לי כזה, וואו, אשלי, it's your calling, את ממש רצית את המגף הזה, והנה, כאילו הוא עלה 200 יורו. ואל תשכחו שגם על כל המחירים יש את הטקס פרי, אז עוד מקבלים 12% בחזרה. אז כמובן שזה לא דבר זול, זה עדיין ג'יוונשי, זה עדיין פריט יוקרתי, אבל אין ספק שקיבלתי אותו בהנחה מטורפת, וזה תמיד מרגיש טוב על הלב. והנעליים שגם קניתי, אני יש לי פטיש לנעליים, תיקים ונעליים כמו רוב האנשים. אבל זה באירו, אלה היו ב-50% הנחה. ממש רציתי לקנות סניקרס לבן יפה כזה שהוא לא לספורט, לא בשביל באמת להתאמן איתם, אבל משהו כאילו פשוט ללבוש ביום יום. אלה הסניקרסים שאני בחרתי, אני מקווה שאתם רואים אותם טוב בתאורה. זה לבן לגמרי וזה לא בדיוק לבן, זה יותר כזה כמו בז'ה פרפר כזה. אני חושבת שהן ממש ממש יפות, הן כזה השילוב הנכון בין הדאד סניקרס, כמו שיש לבלנסיאגה, שהם כזה נורא נורא גדולים והרבה פעמים נראים מגושמים, נכון אומרים? מגושמים מדי על הרגל, לבין פשוט, וזה לא באמת נראה סתם כמו נעל שאני אלך איתה לחדר כושר. נעל שאני אלך איתה, אני אף פעם לא יודעת אם זה זכר או נקבה, מתי אומרים נעל, מתי אומרים נעליים, I have no idea. קיצור, בעיניי זה השילוב המושלם בין הדאד סניקר לעדיין נשי, זה עדיין נראה נשי. אלה הנעליים שאני קניתי, וואו, מצאתי מלא נעליים, הכל היה 30%, 50% ו-50% ועוד 50%. וואו, כל הכבוד לי, that's right. אני ידעתי שאני רוצה לעשות קנייה גדולה בלולולמן. לולולמן זה אחד המותגים האהובים עליי, זה בגדי יוגה בגדול, אם אתם לא מכירים, זה מקנדה, אני לובשת את זה עוד מהתיכון, אני חורשת על זה, אני לא לובשת את זה רק לספורט, אלא גם ביומיום. כמו שאתם רואים, עכשיו אני לובשת בגדים של לולולמן, הם נוחים לי, הם פשוט מחזיקים גם מעמד המון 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 זמן. אז החולצה הספציפית שעלה, היא גם הייתה במבצע, רק בגלל שזה היה כזה מידה גדולה, אבל תכלס, אני אוהבת את זה ככה. זה בעצם פשוט חולצה עם שרוול ארוך, יש כאן מקום לשים את האצבע שאני אוהבת, ובגלל שזה בעיקרון מידה גדולה, שוב, זה היה במבצע, אבל כמו שאתם רואים, זה כאילו עובד לי סבבה, כאילו ביום יום, אז לא באמת אכפת לי. בגלל שאני כל כך אוהבת את החולצה הזו, לקחתי אותה גם בשחור, במידה קצת יותר צמודה. קוראים לזה שנדייל קונרון סוויפטלי טק. What?
I was reading the French. Swiftly Tech LS Crew. תמיד כותבים כאילו, why we made this. The anti-stink long sleeve layer with running and sweating in mind. Seamless construction in the body to minimize chafing. Mesh is strategically placed in high sweat areas. Slim fit, thumbnail holes. Keeps your sleeves in place. יש הרבה הרבה מחשבה מאחורי זה, בעיקרון זה ביגוד ספורט, כמו שאתם שמים לב, שזה מנדף זהה וכל זה, אבל אני מאוד אוהבת ללבוש את זה גם ביום יום, עם ג'ינס או סתם עם טייץ. קניתי את זה, וברמת העיקרון זה מיועד לספורט, אבל כמו שאתם רואים, זה ממש ממש יפה גם ליום יום. אני חושבת שעם סניקרס לבן וטייץ שחור, הז'קט הזה פשוט מושלם. Define Jacket Luon. קניתי את הסט הזה, שזה טייץ דק, אז זה יהיה מושלם מושלם גם באביב, אני חושבת שהוא נורא נורא יפה, ופשוט התאמתי לזה את הז'קט הזה, אבל לא חייבים, כאילו זה לא באמת הולך ביחד, זה מאוד דומה לז'קט הקודם, רק שזה עם קפוצ'ון ועברות הבהיר הזה, או לא יודעת איך להגדיר את הוורוד הזה. תרשמו לי למטה בתגובות איך קוראים לוורוד הזה, זה כזה dusty rose אולי באנגלית, אבל בעיניי סט פשוט נורא נורא יפה, ועול שוב כמו... כמו שאמרתי, או לספורט או סתם ביום יום, גם טוב. המשכתי לאדידס, ובאדידס גם, אני לא יודעת מה היה לי הפעם, עם כאילו בגדי ספורט וכאלה, אבל גם שם היו מבצעים מטורפים, והליין שלהם של סטלה מקארטני, שזה ליין מאוד מעוצב ומאוד יפה, הוא מאוד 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 יקר, אז כאן גם זה היה במבצע שזה היה הכל ב-50% הנחה, 50%! אז לקחתי את הטופ הזה, עם המכנס התואם, לא מדדתי את זה בחנות, אז עכשיו אני מודדת את זה בפעם הראשונה, ואני מקווה שזה סבבה לי. כמו שאתם רואים, סטלה מקארטני, צבע מגניב, יפה, מיוחד. ז'קט, גם ראיתי ומאוד אהבתי אותו, ואז פתאום הרמתי אותו וקלטתי שהוא גם ב-50% הנחה. אני מאוד אוהבת ז'קטים כאלה דקים, כשאני הולכת לעשות ספורט, פשוט באמת לשים איזה משהו כזה קליל דק. מה שכיף באופנה היום זה שבגדי ספורט אפשר ללבוש אותם גם לא רק לספורט וזה תופס וזה נראה מגניב. היה את זה רק באקסטרה לארג' וממש התבאסתי, אבל אז מדדתי את זה ואמרתי וואלה אני אוהבת איך שהאקסטרה לארג' כאילו יושב עליי, שהוא כזה אוברסייזי כזה. אז אני ממש מרוצה מהאוטפיט שלי של אדידס, זה היה מגניב, וכשהייתי באדידס אז גם יש להם קולקציה יחד עם אייבי פארק, שזה המותג של ביונסה. מצאתי גם את הסוואטשרט הענק הזה, שהוא פשוט מהמם בעיניי, וזה נגיד עם המגף של ג'יוונשי יכול להיות ממש סטייל, זה נוח, זה נעים, זה כיפי, זה איכותי ברמות. כשהייתי שם אז כמובן עשיתי פייסטיים לאייל, ואייל אמר לי, אומייגאד, אומייגאד, את חייבת לקנות לי את זה, את זה, את זה, את זה, את זה, את זה, את זה. גם מלא דברים לאייל. יצאתי עם לא מעט קניות באדידס, אבל קניות מהממות. את הסוודר הזה גם היה ב-50% הנחה באירו, אני לא יודעת להגדיר אותו, סוודר שחור עם הכפתורים האלה בצד, סופר איכותי, אני מאוד אוהבת את איכשהו כזה מונח על הגוף, יש לו משהו מאוד סטייל, מאוד כזה אירופאי בפיל שלו, אני חושבת שמבחינת סטיילינג זה יהיה מהמם אם אני אשים את זה מעל שמלה פרחונית, או עם חצאית וסניקרס, או סתם עם ג'ינס, גם תמיד טוב, וגם 50% הנחה, זה יצא 100 יורו, אירו זה מותג לא זול, כמו שאתם יכולים להבין, בדרך כלל הוא עולה 200 יורו, אז באמת 50% זה שווה. אם יש משהו שבאמת שמתי לב, זה שככל שהמותג הוא יותר יקר, אז יותר משתלם באמת לקנות אותו במבצעים, שהדברים יורדים ל-50%, כי אז באמת חוסכים סכום מאוד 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 גבוה. לא שזה לא שווה לקנות גם בזרה ב-50% הנחה, כן? אבל כאילו במותגי יוקרה, מרגישים את זה עוד יותר. יודעת, אתם רוצים סרטון על טיפים שלי לקנות דברים יקרים ויוקרתיים? זה יגיע, אני מבטיחה, מבטיחה. הדבר האחרון זה בעיניי הרכישה הכי טובה שהייתה לי בדוטי פרי, בשדה תעופה, הכי לא צפיתי לזה. זה יצא, זה ז'קט של זאדיג אנד וולטר, שזה גם מותג יוקרה. וזה גם היה ב-70% הנחה אם אני לא טועה, זה יצא לי 100 יורו, זה מטורף, כאילו 100 יורו בשביל ז'קט מחוית עם כל הדיטיילס של הסטאדס, הנקודות, אני מאוד אוהבת שזה כאילו מחוית ורציני מקדימה אבל עדיין פאן ומגניב ואג'י מאחורה. אני מתה על המותג הזה, זאדיג, יש להם דברים סופר סופר כיפים, הורסים, ובאמת
סטייל כזה מגניב, וזה מרגיש מאוד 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 עני. חוץ מהקניות האלו, כמובן שקניתי לילדים, קניתי להם תחפושות של אנה אלזה ואולף בחנות דיסני, שאומייגאד, זה ממש לא זול, כאילו כל תחפושת בחנות דיסני עולה 80 יורו, ועוד עם המגף, האקססוריז וזה, כאילו הגעתי לאיזה 100 ומשהו יורו לילד לפורים, אז היה, אבל באמת דברים איכותיים, וגם הילדים שלי מאוד אוהבים להשתמש בתחפושות האלה ולשחק איתם אחר כך גם אחרי, אז אני שומרת אותם לפורים, אבל אחרי זה הם לגמרי ישחקו איתם. לסופיה קניתי פשוט בפטי בתו, שזה מותג שאני אוהבת, פשוט וואנזיז כאלה, בגדים לתינוקת, פחות מעניין. זה כל הקניות שלי מפריז הפעם. אם אתם אוהבים לראות סרטוני קניות, תגידו לי בתגובות, ואל תשכחו לרשום לי איך קוראים לצבע הזה בעברית, כי היה לי מושג. שיהיה לכולם המשך שבוע נפלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys.